5, 4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, are you ready? כפר עלייך שונטל, איך אני חולה על יום חמישי? בטח חולה על יום חמישי, איך לא? תשב בחמש הצלחה. תרימו את הרגליים שלכם, תרימו. תראי איזה אוצרות הוצאנו ממך, תראי. אני רוצה חופש, כל היום מחפשת, מבשלת מנקה. די, גמרתם אותי, די. מה סתם, די. לאן את רוצה? חופש. באתי לאן? לטבריה, לאילת, לחיפה, רק תגידי לאן. מה סיבה? חופש. די, גמרתם אותי. כאלה. אוף, גמרו, תשאירו להיות, בוא נסרוב את המצלימה שלה, ונסתגבה. אני רוצה חופש. נשבע לך שעות על יום ראשון, אני קמה על הבוקר, אנחנו ניסע למשרדים של השטיח המעופף, ואני סוגר לנו דיל לא רגיל. בטח. נשבע לך, ואני אחזור אלייך הביתה, אני אשאיר לך נושים בכיף עם השטיח המעופף. כוכבי 9977. ברור שאני רואה. על הכיף הזה נחמה 7, אלוהים יודע איפה אני נמצא. כפרה על שונטל הזאת, מה אני לא אעשה בשבילה? הנה, וואלה, הנה, תיירות פנים. שלום, פה זה השטיח המעופף? כן, איך אפשר לעזור? אני רוצה לסגור אותי ולאשתי בארץ. תפנה שם למאלי, אין בעיה, תעזור תודה לך. כפרה. כן, מה אפשר לעזור? קוקו, שונטל, הם רק רוצים לנפוש. אכלה לי את הראש, רוצה רק לנפוש, סדרו למלון לגברת, תציעי לדיל, מבצע לא רגיל, כי אין לנו ארץ אחרת. אולי כקבוצה, אולי הפקה, אילת או לכנרת, עם כל הכבוד ויש לה כבוד, היא רק רוצה לנפוש. אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה לנפוש. איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לנפוש. גם דרום וגם צפון, אפשר גם במרכז. אולי הוא מורה סבסוד מלא, הוא רק רוצה לנפוש. תיגש לסוכנים, פיתחו ממשקים, אפשר אולי קצת שקט. תביא לי אשראי, תשלומים אולי. אודליה פתחי לי סוג חדר. תרצה גמלאים, אולי יחצנים, זה לא עובר היוני. יש בקרה על כל הזמנה, ככה צריך להיות. אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה לנפוש. איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לנפוש. גם דרום וגם צפון, משרד הביטחון, חייל או שוטר וגם רפאל בחבר תסתדר. אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה לנפוש. איפה לא תיקח אותה, היא רק רוצה לנפוש. גם דרום וגם צפון, אפילו בחיפה, יש את דודו ואושרת נותנים פה עבודה. והנה העונה התחילה חברים, בסוף היום קשדן רואה את המספרים, אופיר מחכה לבנות את האתרים, כי בענף התיירות אחד האלופים. רק לנפוש, רק לנפוש, רק לנפוש. אפילו בלי עמלה, בובה לא עונה מתי תמצא טיפת חמלה. אין עלינו תיירות